שלום כבוד הרב מיכאל, אני מהצפון ורציתי בבקשה לפרסם את הסיפור שלי. קיבלתי קבלה לזיווג שהרב נתן לי לקחת 50 יום, כל יום לומר 3 מזמורי תהילים, ואחר כך להניח 3 מטבעות צדקה, באופן הנ"ל 2 מטבעות ולאחר מכן עוד מטבע, ולבקש מהשם שבעזרת השם ייתן לי את הבחור הראוי. ובאמת, אני אחרי כשבוע וחצי, קיבלתי הצעה ממש טובה שלדעתי זה הולך לכיוון נישואים, ושתי דברים נוספים, התחזקתי בשמירת שבת וגם החלפתי את תמונת הוואטסאפ שלי. יישר כוח גדול, וכמובן עשיתי פדיון נפש לי ולכל המשפחה וראיתי ישועות גדולות. אז ממש כל מה שהרב אומר לכם תבצעו, זה פשוט פועל ישועות. תודה רבה וכל טוב. אחים יקרים, מדבר עם אחים הקטן מיכאל בן רפאל. שמעתם את הגברת הזאת שגם היא רצתה לזכות לזיווג, ואמרנו לה תעשי את התיקון הזה של 50 יום. בעזרת השם יתברך אני הולך למסור את זה מחר, איך עושים את התיקון הזה. אני מבקש שכולם יצטרפו. היא בעצמה מעידה שתוך שבוע וחצי שבועיים היא כבר זכתה לדבר גדול מאוד, שהיא זכתה למצוא שידוך, והיא אפילו אישה שהיא גרושה. עם כל הקושי הזה היא זכתה לדבר גדול מאוד. לכן כולם השתתפו בדבר הזה. אפשר להשתתף גם מי שלא רווק, אמא שעושה את זה בשביל הילדים שלה, חברה שעושה את זה בשביל החברה שלה, כולם, מי שרווק, או מי להבדיל גרוש, או חס ושלום אלמן או אלמנה, כולם יכולים להשתתף בתיקון הגדול הזה. תפרסמו את זה לכולם וכולם יזכו לישועות גדולות, אמן כן יהי רצון.